אני מתחיל עם מתכון שהוא שילוב של ארוחה שאני מאוד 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 אוהב. זה בדרך כלל בשבת בבוקר. זה הכי כיף לפתוח ככה שולחן. במקרה הזה, הכנו מראש בצק, הכנסתי אותו לתבניות סיליקון עם המסגרת שיהיה לי נוח אחרי זה להוציא ולעבוד עם זה. הדפחתי את הבצק. רגע לפני שאני מכניס את החלות הקטנות, אני מתיז מעט שמן זית, קצת בשביל הברק, מכניס לאפייה, טמפרטורה גבוהה, אני עובד על טורבו, זמן האפייה משוער כ-20 דקות, כי הבצקים הם קטנטנים. עכשיו אני מתחיל את המנה שלנו. דבר ראשון, פסטו. פסטו מגיע מקורי מהמטבח האיטלקי, שזה עם בזיליקום ופרמז'אן ושמן זית. אני מכין פסטו, שאני לוקח אותו למקום אחר לגמרי. כוסברה בכלל, ובלי גבינה, ובלי פרמז'אן, לוקח את זה למטבח היותר הים תיכוני. אז צרור אחד של כוסברה כמובן, שן אחת, אופה, נרסק אותה, של שום, פלפל חריף, חצי מספיק, מפעיל ובשנייה אחת. אני קודם כל טוחן אותו. עכשיו אני לוקח גרד לימון, נכניס פנימה, סוחט מעט מעט לימון, ומתחיל לזלף שמן זית. אני לוקח אגוזי פקן מסוכרים, פקן סיני, זהו, זה הרוטב שלנו, של המנה הזו. אני מאוד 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 רוצה לטעום, להיות בטוח שהטעמים האלו זה מה שהתכוונתי. צריך לזרוק את הכל, להחכין הכל מחדש, סתם. יפה מאוד, יצא מאוד טעים. עכשיו אני לוקח טונה, יפה, מופרד מהשמן. אני לוקח עגבניות שרי וחותך אותם לחצאים. נעימה? כן. אנחנו מספיק נקיים, את חושבת, להיום? כן, כן. אני אסדר, אני אגיד. לא יבואו עלינו. אנחנו רוצים... מרוקאית משוגעת. היא מחליפה כל שבועיים מנקה. הכל יהיה בסדר. והיא מנקה לבד, דרך אגב. היא מזמינה את המנקה והיא מנקה. והיא מנקה באשמה. כן, ושני, מה המשפט שלה? אני רק מכינה את הבית. יפה מאוד. אוקיי, עכשיו יש לי פה חצי על האש. מה שעשיתי, צרפתי גם לפני זה, הוצאתי את בשר החציל והכנסתי לתבנית אפייה שישאר שם בחימום, לא כי צריך, בסדר? פשוט לשרוף חצילים ולקלוף, לשרוף זה לא בעיה, נכון? ולקלוף זה גם לא בעיה, עושים את זה עם כפות. יש לי פה כבר בשר, וואה, הלחמניות נראה לי מוכנות. בשר חצילים כבר, שימו לב שיש חתיכות שחורות של הקליפה, זה טעים, לא לנקות לגמרי, תשאירו את הטעם השרוף הזה. אוקיי, עכשיו ככה, אני מתחיל, אני לוקח, במקרה הזה נייר אפייה, הוא נייר מתקלה, אבל מה שמעניין אותי עכשיו פה, זה באמת אני יותר הולך על הפרזנטציה. אני פותח את הנייר, ומניח על הנייר טונה. בסדר? שלב ראשון. שלב שני, לוקח עגבניות שרי, גם צהובות, גם אדומות, חתוכות לחצאים. עכשיו, לוקח גבינת לבנה, ואיזה ככה שתי כפות טובות של גבינת לבנה. מעל. עכשיו, יש לי את הרוטב,
הפסטו עם האגוזים והכל. עכשיו אני הולך לחציל, מניח כמות נדיבה באמצע, לוקח פרוסת גבינה, מניח אותה פה, לוקח עלי פטרוזיליה, מפזר אותם, מלח גס עדיין לא שמתי, עכשיו מוציא את הלחמניות קטנות, מניח אותה, מניח כאן חלות קטנות, וזו בעצם המנה, פינוקי חלה עם גבינת פטה, לבנה, טונה ועגבניות שארית, פשוט וטעים.